אוקיי. מצוין. המון פעמים שואלים אותי על מה הסרט, ואני אומרת, אבא שמתחיל לחלות באלצהיימר והבן שלו עם תסמונת דאון. אז הוא אומר לי, מה? איזה טרגי. אבל כאילו, מבחינתי זה ממש לא הסרט. הסרט הוא על האהבה העצומה והמסירות והקרבה. העניין של הכובע, אני אראה לכם. ראית אולי את הקסקט שלי? תודה. אני משחק את יוסף אפרים, שהוא אדם מבוגר, והוא מתחיל להרגיש שבעקבות האלצהיימר הוא שוכח כל מיני דברים לעשות לבן שלו, וזה מכניס אותו ללחץ נוראי. זה הסיפור שאני נפרד עם האבא. אבא הולך לבית אבות, כי הוא פס זקן. אין לי אמא. יש לי אמא, אמיתי, לא בסרט. יאללה. אוקיי, איפה הוא נעמד? אתה זוכר איפה? כן, פה. אמרנו פה. אמיר, פה הנקודה? אתה הולך, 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 הולך. נעמד ומסתכל לחלון, טוב? יצאנו החוצה, טיפה יותר קשה, אבל יהיה בסדר. אוקיי. טוב? תעשה את זה הכי מעולה, כמו אתמול. אוקיי. יאללה. הגעתי אליו הביתה, אמא שלו לא הייתה, הוא פתח לי. אמרתי לו שלום, כמובן סימפטי כזה, שלום, מה שלומך? שאלתי אותו, אמא שלו סיפרה לו על מה הולך להיות הסרט, והתחלתי ככה לנהל איתו שיחה. תנו חזרות. מדפים. אורי מתיישב מתנשף על המזרון החשוף בישיבה מזרחית וידיים שלובות. זוכר איך עשינו את זה? כן. הוא נכנס לזה וגם הוא שאל שאלות על התסריט. מה, אני אוהב רק כחול? אבל אני אוהב שחור לבן. רק בסרט, רק בסרט. עשינו הרבה חזרות ואז אמרתי לו, אוקיי, שבוע הבא אנחנו הולכים לפגוש את אבינועם, שהוא כולו היה ככה ממש בהתרגשויות. אבינועם ישר התחבר אליו והיה חיבוק וככה הוא שבר את הקרח. מהבחינה הזאת אבינועם ממש, הוא מתפקד כאבא ממש מדהים. אמא שלו צלצלה לפה ושאלה, איפה אתה, מה אתה עושה? אני עם אבא שלי. הוא הפך אותי לאבא שלו, האמת. כשאני מנסה להסביר את עצמי לאבינועם או לאורי, אני אומרת להם, כמו זוג זקנים שיש להם אחד את השני בהמון המון שנים כבר, יש להם את הדברים הקבועים שלהם. בעצם הם חיים פשוט אחד בשביל השני, כאילו עם האהבה הזאת. וכשאחד הולך, אז פשוט זה, כאילו, אין חיים. אורי, אני חולה. עבורי חטופה. אין תרופה. אתה תרופה? אני אלך לבית אבות. אתה תלך למקום שיהיו לך שם חברים חדשים. אני אגיד קצת עצוב לי, ואני אמר לו, תסער. אל תזוז, אל תלך. אבא מסתיים את החזר! אבא מסתיים את החזר! אורי. אמר. אני לא זוכר שאני השתתפתי באיזשהו סרט כל כך רגיש. זו פרידה. פרידה כואבת מאוד. אתה עושה ככה? עם יד יותר נמוכה. מצוין. ואז אתה ממשיך. המון פעמים אני קולטת שאני מתישה אותו, כל מיני דברים כאלה, ואז אני אומרת, בסדר, הוא שחקן. זאת אומרת, כרגע הוא שחקן, אני לא מתעללת בו, אבל
שחקן, והוא יודע שהוא שחקן, והוא גם דורש מעצמו. היא מאוד רגישה, והיא עושה... היא יודעת איך לבקש ממנו, איך לקחת ממנו את הדברים, איך להוביל אותו ככה, שלהגיד את זה עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, ושהוא לא יכעס. אקשן. טוב, אני חושבת שלביים זה תהליך. אתה בונה את העולם שלך כמו שדמיינת, ואתה מוציא את זה לפועל. זה מדהים אותי עד כמה העקשנות של הצד הטכני, שהכל יהיה טיפ-טופ. להגיע לעדינות, למקסימום של אותה סצנה. מאוד אוהב, לא שחקן, מאוד כפו. אני מקווה שנהיה בריא עד 120, ושזה לא. שאני לא אקח ברצינות את כל השכיחות הקטנות האלה ועשה מזה סיפור. אמיר? תנוש. מעולה, צוין, צוין.